מיד, סיפור המחאה נגד היועץ המשפטי לממשלה מנקודת מבטו של אחד האנשים שמובילים אותה. אבל נתחיל מהסוף, הנה תזכורת למה שהיה אמש בפתח תקווה. כך יעשה לאדם חרדי שיעז לבקר את המפגינים. לא, לא, זה אל תגיד. הנה מה שכותב בתגובה לדברים האלה, אייבי בנימין, אחד ממובילי המחאה, האיש שלנו בדקות הקרובות, חמור מאוד, לא מייצג ולא דרכנו. מתבייש במפגין שעז לדבר כך לאדם דתי, אנחנו מגנים זאת בכל תוקף, אל תנסו להסיק מאומה על קוריוז חריג כל כך. חריג, קוריוז, תסגרו את התגובה הזו, וגם את התמונה הבאה שלקוחה מעמוד הפייסבוק של אייבי בנימין, עוד נשוב אל התמונה הזו בהמשך. אבל עכשיו הכירות עם האיש, אייבי בנימין, דמות מוכרת במפלגת העבודה, פעמיים התמודד על תפקיד מזכ"ל המפלגה בפריימריז, ב-40 השבועות האחרונים הוא בפתח תקווה, מוביל את המחאה נגד היועץ המשפטי לממשלה, הנה הוא, מנדלבליט גונב ספרים, כן, היועץ המשפטי לממשלה הוא כנראה גם גנב, אבל חכו, אנחנו רק בהקדמה, ביום חמישי האחרון, מיד עם ההחלטה שאפשרה את קיום ההפגנה אמש, ביקש אייבי בנימין לבשר על כך לאומה, וכבר אז חשף את התוכנית שנועדה להפר את החלטת בגץ, כפי שקרה אמש. שבעה כיכרות מטורפים, שאנחנו נתפזר ונטריל את פתח תקווה, עד שהתחננו שנחזור לכיכר גורן. מה אתם אומרים? ביטן, מה שלומך? אלן, רצית להוציא אותנו? אתה יודע, יש, לא נעים, אבל אתה יודע, לפעמים, כשיש מחלה, אז אתה צריך לראות שאין גרורות מסביב. אז הנה הגרורות, אנחנו עכשיו מתפשטים. תודה רבה לבגץ, תודה רבה לביטן. גרורות? מחלה? מה היו אומרים המפגינים בפתח תקווה אם ההבחנה הזו עליהם היה מספק אותה מישהו אחר ולא הדוקטור בנימין? חומר למחשבה. אתר מידע חושף הודעה קולית ששלח אייבי בנימין בשבוע שעבר לשפי פז, מנהיגת מחאת תושבי דרום תל אביב. בנימין קרא על הכוונה של התושבים להפגין מול ביתה של נשיאת בית המשפט העליון בירושלים, במחאה על ההשתאות במתן פסק הדין בעניין המסתננים. ותקשיבו מה אומר מי שמוצג בתקשורת כאביר הדמוקרטיה וחופש המחאה. אם תתפשט השמועה בבית המשפט העליון שעכשיו מתחילים מול הנשיאת בית המשפט, אז זה סיגמנט גרוע, זה בגידו מה, אם אנחנו נאשר מול ויינשטיין, מחר יבואו אלינו. לכן מה שאני מציע זה שכן תפגיני מולה, אבל תארגני את ההפגנה שבוע הבא ותבקשי מגלובס להסיר את הכתבה הזאת, שלא יהיה נזק ל... שיהיה לנו כבר פסק דין שמותר להפגין, ואז את יכולה להפגין ואפילו להתבסס על פסק הדין שלנו. כרגע את מעוררת אנטיגוניזם. כרגע את מעוררת אנטיגוניזם. תפגינו אחר כך. אבל זה היה לפני שבגץ אישר לאייבי בנימין וחבריו להפגין בפתח תקווה, כי שימו לב מה הוא כותב יומיים אחרי. היועמ"ש הוא זרוע של הרשות המבצעת. אני נגד הפגנות מול רשות שופטת. האם גם אייבי בנימין הוא הזרוע המבצעת של גורם כלשהו? אולי של מפלגת העבודה שבנימין התמודד פעמיים על תפקיד המזכ"ל שלה? הנה, חודש ינואר השנה אייבי בתשדיר בחירות. שימו לב איך אפילו בדברים הבסיסיים אין למפלגה מיקוד בשאלות הכי בסיסיות. מה היא מייצגת? את מי היא מייצגת? ואיך היא מתמודדת עם אלקטורט שאיננו אצלה? אז איך מתמודדת מפלגת העבודה עם אלקטורט בוחרים שאינם אצלה? אייבי שואל ואייבי גם עונה במפגש עם חברים ממפלגת העבודה בתיעוד הזה שנחשף בחודש שעבר באתר 0404. רבותיי, רוצים להפיל את ביבי? יהיה קשה להפיל אותו בבחירות. אין לנו רוסי, אין לנו רוסי דגל, אין לנו את המזרחים, אין לנו את הפריפריה. אנחנו בצרות, אנחנו דמוגרפית בבעיה. רוצים להפיל אותו? בוא נפיל אותו דרך השחיתות. אני מבקש ממכם, מתחנן בפניכם, תהיו חיילים בכבוד הזה להפיל את שלטון נתניהו הארור. בכבוד הזה להפיל את שלטון נתניהו הארור. מה זה ארור? תמונות כאלה של נתניהו מאחורי הסורגים הם דבר של מה בכך בעמודי הפייסבוק של אייבי בנימין וחבריו. כבר ראינו אותם כאן זועקים נתניהו למעשיהו. זהו?
רק למעשיהו, אתם בטוחים שאייבי בנימין יסתפק בזה? תחשבו על זה שוב בזמן שאתם רואים את התמונה הבאה שאלה אייבי בנימין לפני כמה ימים לעמוד הפייסבוק שלו. הנה התמונה, יום הדין קרב. אז מאיפה ההשראה לתמונה הזו שמשתמש במנהיג המחאה מפתח תקווה והאיש שיושיע את מפלגת העבודה? התמונה הזו מוכרת לכם? לנו היא מוכרת מאוד. הנה התמונה המקורית, היא צולמה בבית המשפט בנירנברג שבגרמניה ב-1946. משפטי נירנברג. האיש הזה הוא הרמן גרינג, סגנו של היטלר ויורשו, הוא הפושע הנאצי הבכיר ביותר שנתפס בחיים עד שהצליח להתאבד בכלא. מפתח תקווה בקו ישיר לנירנברג, מקום משפטם של הפושעים הנאצים הגדולים. זה בעמוד הפייסבוק של מנהיג המחאה הספונטנית והדמוקרטית. אייבי בנימין לא ידע, לא זיהה, את מעט התמימות שעוד נותרה בנו נשמור למקרים אחרים. עכשיו זה הזמן של כל הפוליטיקאים והשותפים למחאה הזו לגלגל יפה עיניים, אולי שוב לומר לנו שאסור להשיג כלום מקוריוז חריג. ראש ממשלה כפושע נאצי. היהודי יגזוז את הזקן ויוריד את השטיח שיש לו על הראש, זה לא נירנברג, זה פתח תקווה, 2017. אייבי בנימין, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. הרבה דברים שאתה צריך להגיב אליהם אחרי הדקות הארוכות האלה. בהחלט. נתחיל מהסוף. ראש ממשלת ישראל כסגנו של היטלר, לא הגזמת קצת? חס וחלילה, לא ידעתי שהתמונה הזאת קשורה. לא ידעת, לא הכרת את התמונה הזאת? לא הכרתי מעולם את התמונה, מצאתי אותה בפייסבוק. יום הדין קרב מבחינתי שהוא צריך להגיע לכתבי אישום. לא נראה לך קצת מוכר, כאילו... לא מוכר, לא הכרתי את התמונה הזאת. ואני שמח שאתם מספרים לי עליה, כי אני הולך להסיר אותה. אתה הולך להסיר אותה. בשום אופן... אין לי שום כוונה לעשות את ההגבלה הזאת שאתם עושים כאן, ואני שמח שאתם סוכרים. אנחנו עושים את ההגבלה הזאת, לא אתה מעלה את התמונה לא הזאת לעמוד הפייסבוק לא שלך. לא אנחנו מחפשים אותה. ורואים, אתה יודע, אתה מגדיר את עצמך כאדם אינטלקטואל. בהחלט, אבל לא... אתה לא מכיר את התמונה הזאת של סגנו של היטלר במשפט נירנברג? לא הכרתי. לא מכיר. לא. ותמונות של ראש ממשלה מאחורי סורגים זה דבר שהוא מקובל בעיניך? מקובל מאוד, שם מקומו בעיניי. שם מקומו? שם מקומו. אולי צריך להמתין לכתב אישום, צריך להמתין למשפט, מה ישר נתניהו למעשה? אז אני אסביר. Okay. בנימין נתניהו, מאז הקדנציה הראשונה שלו, היו לו כ-12 פרשיות שעדיין הוא לא הגיע לכתב אישום. בנימין, אתה בית משפט. שנייה. אתה שופט. אתה לא, רוצה, אני שואל אותך, אתה אומר להושיב, אני לא מבין את הטיעון שלך. לענות. אני לא מבין אבל את הטיעון. אני אסביר. אתה אומר לי אסביר. פה לקחת ראש ממשלה ולהושיב אותו מאחורי הסורגים. אתה מוכן לתת לי להסביר? כן, בבקשה. אז אני אסביר. כן. ראש ממשלה... שניסה להשתלט על התביעה הכללית כבר ב-96 עם פרשת ברון חברון, הצליח לו עם ויינשטיין ועכשיו מצליח לו עם מנדלבליט. כדי לעמוד לדין... מה הקשר למאחורי הסורגים? יש תהליכים, אתה מטיף לכל עם ישראל על דמוקרטיה. אני אסביר. בכל שבת כבר 40 שבועות. נכון. ואת הפרט הדמוקרטי הכי בסיסי של לתת לבן אדם לנהל נגדו חקירה כמו שצריך, משפט, אם וכאשר יוגש כתב אישום, את זה אתה קובע, לא צריך, צריך להושיב את הבן אדם מיד אחרי סורג ובריח? אני אסביר. כן? ראש ממשלת ישראל לא... יכול לנהל את עסקי מדינת ישראל. מי קבע שהוא פושע שצריך לשבת בכלא? מי קבע שהוא פושע? היה משפט? אני אסביר. כן. קודם כל היה לי מורה מצוין, קוראים לו בנימין נתניהו. הוא, כשהיו חקירות נגד אולמרט, עוד לפני שהיה כתב אישום... מה זה רלוונטי? מאוד רלוונטי. נועל נגדו משפט? מאוד רלוונטי. עוד לפני שהיה לאולמרט כתב אישום, בנימין נתניהו אמר, הוא לא יכול להכריע בעניינים חמה ושלום. לא נועל נגדו משפט, ואתה לא יכול לצייר אותו. בנימין נתניהו קיבל מתנות מפה ועד אולמולו. את זה תחליט החקירה. החקירה מתמעמת וצדק. עכשיו אני רוצה לשאול אותך על אותו אברהם פורט שתועד אתמול בהפגנה שלכם. אתה מכיר את האיש? אני לא מכיר אותו. אתה לא מכיר אותו? אני מגנה אותו. הוא הקים את האדסטארט כדי לעזור למני נפתלי. אני מגנה אותו. אתה מכיר אותו? אני גיניתי אותו היום. אני שואל אותך אם אתה מכיר אותו. אני לא מכיר אותו. אתה לא מכיר אותו. לא מכיר אותו. אולי ראיתי אותו, אבל לא שוחחתי אותו. האיש הזה עשה טעות. הוא צריך להתנצל עליה. למה לא חשפתם את השם שלו? כי אם אתם מכירים אותו... אני לא יודע מי זה, הנה הוכחה. מה, החברים, הסביבה הקרובה להנהלת הזה לא מכירים אותו? אתם פרסמתם את זה, מישהו פרסם את זה אחר הצהריים. כן. אני מיד נתתי גילוי, הוצאתי על זה טוויטר, הוצאתי על זה פייסבוק. אני רוצה שתדעו, אנחנו נגד כל אמירה שהוא אמר שם, הוא היוצא מן הכלל שאינו מעיד על הכלל. אנחנו מכילים אנשים מימין ומשמאל. מה זה לא מעיד? תשמע מה הוא אומר על חרדים. אני מסכים, אבל שמעת איך הגברת לידו אומרת, אל תגיד את זה, אל תגיד את זה. גם אני אומר, אל תגיד את זה, זה לא בסדר, זאת לא דרכנו. אז רגע, להגיד את זה זה לא בסדר ולהראות תמונות של ראש הממשלה מאחורי סורגים ולהראות אותו כפושע נאצי זה בסדר. לא, פושע נאצי לא, ואני אמרתי שלא הכרתי את התמונה, אתם
עשיתם את ההגבלה, אני שמח שאתם מביאים לי... מי זה אנחנו? אתה יודע, אנחנו לקחנו... לא, אתה אומר, אתם עשיתם את ההגבלה. אדוני, אתה פרסמת בעמוד הפייסבוק שלך תמונה של ראש ממשלה כשפניו מושתלים בגופו של פושע נאצי. זה מה שאתה עשית. לא, אדוני. אני לא ידעתי שהוא שתול בתמונה של פושע נאצי, אני אגיד את זה שוב ושוב. אם אתה מראה לי שזה המקרה, אני כמובן מתלצל. אז זה המקרה, ואנחנו שמחים לשמוע את ההתנצלות שלך. עכשיו אני רוצה להגיב על עוד דברים. לא, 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 אתם אמרתם עוד דברים. קודם כל, בעניין של מפלגת העבודה. ההפגנה הזאת איננה מפלגתית, היא הפגנה פוליטית. אני פעיל חברתי שהייתי בהרבה הפגנות. זה מעניין שאתה אומר שהיא הפגנה פוליטית, כי אתם כל הזמן אומרים לבגד שזה לא הפגנה פוליטית, כי זה בעצם מה שמצריך רישיון. לא, זו הפגנה פוליטית שאיננה מפלגתית. אוקיי. מה לא ברור? עכשיו, אני מתחנן בפני אנשי מפלגת העבודה להגיע, מה שהם לא עשו, מה שמוכיח שזה לא הפגנת שמאל. אולי עשו בצדק אחרי שאנחנו רואים מה אתם עושים שם בהפגנות. מה אנחנו עושים בהפגנות? אוקיי. שומרים על הדמוקרטיה. ללא ספק. ועל רצון שיהיה שוויון בפני החוק. ללא ספק. עוד אני דבר מודה לך מאוד, אבי בנימין, אנחנו מוכרחים לסיים. דבר, אתם הראיתם לא, פה עניין עם שפי? כן, בבקשה, אז במשפט אני רוצה, בבקשה. אז כן. אני רוצה לומר, אני גדלתי בדרום תל אביב, אני תומך בשפי ובמעבדת שלה. חושב שזה לא נכון היה לעשות את זה ערב הבגץ, ואני באופן אישי חושב שצריך להפגין מול רשות מבצעת ופחות מול רשות שופטת. מעניין, מול פקיד ממשלתי מותר להפגין 40 שבועות, אבל לא מול שופטים. כי מנדלבליט הוא זרוע של הרשות המבצעת. תודה רבה לך שבאת אלינו, תודה רבה. תודה רבה לכם.